אני רוצה שתסתכלו על הסיטואציה הבאה. יש לי כאן טופס, ויש לי כאן למטה את הריבוע הזה שזה חתימה שהכנסתי. הוא לא חתום עדיין, אני לוחץ עליו, ויש לי כאן את חתימתי. אני נותן את הסיסמה. ומקבל כאן את השומר הזה כמובן. ומקבל כאן את חתימתי המלאה. כל מי שיקבל את המסמך יוכל ללחוץ פה, ולראות חתימה חוקית נחתמה על ידי זוהר סאקס. הוא לא עבר שינוי המסמך מאז שזה נחתם. יש כאן הצהרה משפטית לגבי החתימה. יש פה גם נושא של מאפייני החתימה. כל מתי עשיתי את זה וכדומה וכו'. כלומר, יש כאן אפשרות ממש לחתום חתימה דיגיטלית שאי אפשר לזהב אותה לכאורה עם, עם הנתונים שלי. איך עושים פעולה שכזאת? אז אנחנו כאן בטפסים ואני כאן מייצר מזה טופס. בואו ניקח אחד חדש. אני רואה שזה כבר חתום ונעול, אז באמת אי אפשר. אז נפתח לנו את אחד המסמכים שלנו, כאן. ניקח היכרויות, יאללה. נחתום לכם על הטופס הזה. אז אנחנו אמרנו שכלים, ויש לנו את העריכה של הטופס. לא צריך שיתר בשבילי, אני כאן יוסיף מכאן את החתימה, הנה כאן לפנינו. אחרי שבחרתי בה, אני מסמן את האזור שאני רוצה לחתום עליו. והאמת היא שזה מספיק, אני יכול לכתוב חתימה. רצוי בעברית. אוקיי, וזהו. אני לא נכנס אפילו להגדרותיו כרגע. ברגע שאני אקטן תצוגה מקדימה ויהיה במצב של הפעלה ואני אלחץ עליו, אז יופיע כאן כל חתימות. במקרה שלי חתימה שלי כבר קיימת. הכנתי באחד הסרטים חתימה על פלוני אלמוני ועל זוהר סאקס וכדומה. איך אני מכין חתימה חדשה? להשתמש, הראיתי לכם מקודם, אבל איך מייצרים אותה? אז הנה כאן, ממש כאן, שם משתמש חדש, מתוך קובץ. איזה שם קובץ כאן? אתה... אני כאן מעיין. והנה כאן, יש לי כאן את זוהר סאקס ואת פלוני אלמוני. במקרה הזה, אני יכול לטעון אותו. ואת הסיסמה שלו, במידה ואני מכין כזה חדש. ואז הוא זיהה אותו, וסיום, והנה כאן החתימה שלי. אבל עוד פעם, איך אנחנו מייצרים חתימה שכזאת. אני ארצה על הטופס הזה לעשות כאן למטה מספר חתימות, אז אנחנו נלך קודם כל לכלים, נלך כאן לעריכה, בלי שהוא יאתר, והנה כאן השדות שלנו. אני אקח חתימה אחת, חתימה שנייה, וחתימה שלישית. יפה. נסמן את שלושתם, רק נדאג ששלושתם יהיו באמת גודל זהה ומרווחים, והמרווחים ביניהם פזר אופקית הם באמת זהים. אוקיי. אחרי ששלושת החתימות כבר קיימות, אני רוצה כרגע אחת מהם, אלה זה נניח חתימה של זוהר, זה חתימה של פלוני, או יש לי שם עוד משהו, וזה חתימה חדשה. אז אני לוחץ עליה, אני קודם כל מפעיל, תצוגה מקדימה, והנה כאן החתימות. רצוי כמובן שתכתבו למעלה מי הבן אדם וכו' וכו'. והנה כאן אני רוצה חתימה חדשה. לא של אבי לוי, אז אני הולך כאן שם משתמש חדש. וכאן חתימה דיגיטלית חדשה שאני רוצה ליצור. מה? תקחו תמיד את האפשרות הראשונה, קובץ מספרי זיהוי דיגיטליים. כאן שם הפרטים. נקרא לו א' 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 ממחלקת ב' ב' ב', שם ארגון ג' ג' ג', והדואר אלקטרוני. אוקיי, תבחרו את אחת המדינות, מאפגניסטן זה טוב, שלב הבא. בקטע הזה הוא גם דורש כאן את הקוד אסקי, אני נוהג תמיד את הקוד, לכתוב לפחות את שם עצמו, באנגלית את השם עצמו, ואז הוא מאשר לנו את זה. יש פה את הקובץ, שבו הקובץ AAA שהוא שומר אותו, זה הקובץ שלמעשה כאן החתימה עצמה. אתם יכולים לשים אותו במקום אחר, אבל זה רצוי שבאמת יהיה כאילו מוסתר, שלא כל אחד יכול לגשת לשם. סיסמה. כאן תכתמו את הסיסמה שבלי שאף אחד ידע אותה, זה רק שלכם. תשתדלו שתהיה איכותית, שלא תהיה פשוטה למדי. תחזרו אליה עוד פעם, ורצוי מאוד שאתם תזכרו את הסיסמה הזאת. ואני מסיים. וזהו, א' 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 חתימתו כבר טובה, ואני יכול לחתום בשמו.
נדרשת כמובן הקוד, שכחנו את הסיסמה, והנה כאן חתמתי. תמיד צריך לשמור את המסמך לפני שאנחנו ממשיכים. גם מישהו נוסף רוצה לחתום, שזה אני, באותו מסמך, והנה כאן. וכן הלאה. אז כמו שאתם רואים כאן, מספר אנשים יכולים, אני יכול לשלוח את זה אליו, הוא מחזיר את זה אליי, וכל אחד חותם עליו כחתימתו החוקית. תמיד אפשר לבוא ולבדוק שהחתימה היא באמת חוקית ובסדר, ומאז שנגענו לא עבור שינויים במסמך, וכן הלאה.